שלום לכם תלמידים, שמח להיות פה, להיות איתכם כאן במהלך השידורים הזה של המערכת שידורים לאומית. היום במסגרת השיעור, אני קודם כל אציג את עצמי, שמי צחי אפרתי, מורה במקיף א' בבאר שבע, מורה למנהל וכלכלה, למה שאתם הולכים ללמוד בשעה הקרובה. עכשיו מה שמתוכנן לנו היום בשיעור מדובר על 40 דקות שיעור שיחולק לשני חלקים, עד 20 דקות לכל קטע. אנחנו נלמד על מנהל וכלכלה בנושא מנהיגות, והנושא שלנו בתוך מנהיגות הוא הנושא הראשון, הבדלים ודמיון בין מנהיג למנהל. אז בואו נצלול קדימה ונראה. אז ובכן, מה נלמד היום? אז ראשית אנחנו קצת נלמד מהו מנהיג ומהו מאפייניו. קצת מתוך המילה מה זה מנהיג נוכל להבין גם מהי מנהיגות. ודבר נוסף, נלמד מהו מנהל ומהו תפקידיו. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על מנהיג, אנחנו עוד נראה את זה במהלך השיעור, מדובר על איזושהי דמות ככה שהיא בדרך כלל יותר ניתנת להערצה. לעומת זאת, כאשר נדבר על מנהל, נדבר על מנהל שהוא ממלא את תפקידו באופן הפורמלי, בוא נאמר המינימלי, ואלה יש שתי הקצוות של בין המנהיג למנהל, אבל כמובן בתוך כל מנהל יש בו מנהיג, ובתוך כל מנהיג יש מנהל, ואנחנו נלמד את זה תוך כדי השיעור. יהיה לנו גם איזה שני סרטונים מעניינים שיוכלו ככה להדגים לכם את זה, ככה את הרעיון. ובחלק השני של השיעור אנחנו נעשה את ההבדלים ודמיון בין מנהיג למנהל, כאשר נתמקד יותר בהבדלים וקצת ניגע גם בדברים של הדמיון, כי כמו שאמרנו, לעתים זה משהו שעלול לבלבל, מכיוון שזה יחסית דומה, אבל אנחנו נעמוד על ההבדלים. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים על מנהיג, אז בדרך כלל מה שעולה לנו בראש, אנחנו חושבים על אנשים רמי דרג, אנחנו חושבים על מנהיגים גדולים, וזה בדרך כלל הדבר הראשון שעולה לנו בראש. וכשאם אני שואל אתכם, תחשבו על מנהיג, מעניין מה יעלה לכם בראש, אני מניח, יכול להניח חלקכם אולי ראש ממשלה, נשיא וכן הלאה, אולי אנשים מתוך הפוליטיקה, אני לא יודע. מעניין מה עולה בראשכם כאשר אני שואל אתכם מהו מנהיג. אבל כשאני בכל אופן עלה לי בראש מנהיג, אז יש כמה דמויות ככה בולטות כשעולות בראש שאני חושב על מנהיג. אז הראשון זה דוד בן גוריון, הוא היה ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל. האיש אולי במידת מה אחראי מאוד על עצם זה שאנחנו נמצאים פה היום במדינה משגשגת, קיבל החלטה מאוד אמיצה על הקמת המדינה הרבה זמן לאחור, באזור שנת 48. ודוד בן גוריון כמנהיג, עכשיו שאתה רוצה להפיין מי זה המנהיג, אז אתה תשמע אותו, אתה תראה אותו מבחינת מראה, איש נמוך קומה, אולי לא האיש שהיית מציין אותו כמנהיג האולטימטיבי, אבל בכל זאת דוד בן גוריון לגמרי נכנס לתוך הקטגוריה של המושג מנהיג, ואף מנהיג מצוין ושעשה רבות ותרם, כמו שציינו, להקמת מדינת ישראל. המנהיג השני שאת התמונה שלו אני מניח זה ככה לא היינו יכולים לדעת שזה אולי הוא, אבל אולי רק מהלוחות, לא מהפנים, אז כמובן מדובר על משה רבנו. משה רבנו, כידוע, האדם שהיה אמון על זה שיצאנו ממש עכשיו אנחנו מצלמים את השידור בתקופת הפסח, מחר ערב ליל הסדר, ובתקופת הפסח כמובן ידוע שיצאנו ממצרים, ומשה היה המנהיג שהוציא את עם ישראל, עם של עבדים ממצרים. משה רבנו התאפיין בזה למשל שהיה מגמגם. האם היית אומר שבן אדם שמגמגם הוא יכול להיות מנהיג ומנהיג בסדר גודל כזה? מסתבר שכן. אז זה דוגמה למנהיג, ושני מנהיגים שונים בתקופות שונות. לעומת זאת, אם נלך למנהיגים שונים לגמרי, או לא לגמרי, אבל שונים מהנוף, למשל שחקן הכדורגל ליאונל מסי, הוא מנהיג בקבוצה שלו,
היום הוא הקפטן שלה. גם בתקופות עוד אולי לפני שהוא היה קפטן, וזה שהוביל את הקבוצה באופן יותר פורמלי, מעצם הכישורים שלו, מעצם האופי שלו, ניחן בתכונות המנהיגות, על אחת כמה וכמה ככל שהלך והתבגר ותפס ומעמדו הלך והתחזק לאורך הדרך. והיום למעשה ליאונל מסי הוא גם הקפטן של הקבוצה, ומי בכלל זוכר כשהוא היה צעיר, הוא היה בכלל זקוק גם הוא להורמונים של גדילה ולצמוח, אבל לא יכולנו לשער את זה, בוודאי שהוא היה צעיר שזה דמות של מנהיג, אבל גם זאת היא דמות של מנהיג. דמות נוספת שעשתה מהפכה גדולה באזור שנות ה-60, סוף ה-50, מרטין לותר קינג. אמנם יש לו, יש סרטון וידאו מדהים שלו ברשת שאפשר למצוא, שהוא, יש לו נאום שנקרא "יש לי חלום", אולי שווה לראות ולשמוע. והוא דוגמה לאדם שנלחם למען זכויות אדם, למען זכויות השחורים באמריקה, עשה באמת מהפכה גדולה בתחום הזה, והוא היה נועם מבריק. בטח בתקופה ההיא באמריקה לא היינו מאמינים שאולי מרטין לותר קינג הוא הדמות של המנהיג, בטח באותה תקופה אז של אמריקה, זו לא התקופה האחרונה שעכשיו אנחנו חיים, ועד לא מזמן היה נשיא אפרו-אמריקאי באמריקה, ברק אובמה, אז בתקופה ההיא זה היה עוד יותר מדהים. וזה ככה ארבע דוגמאות למנהיגים שונים, רובם או שלושתם הם יחסית מתחומי הנהגה יותר פורמליים או הנהגה של אנשים. מסי הוא דוגמה למנהיג בתחום ענף הכדורגל. אז בואו נקרא את ההגדרה של המנהיג. מנהיג הוא אדם בעל תכונות אישיות שמסוגל להניע ולהוביל קבוצת אנשים, לפעול בדרכים שהוא מתווה למען השגת מטרה משותפת. אז אולי אחד הדברים המאפיינים את המנהיג זה אלו התכונות שלו, זה שהוא יכול להנהיג את הקבוצה או להנהיג את האנשים איפה שהוא נמצא, ממקום שאנשים מסתכלים אליו ונושאים את המבט אליהם, סומכים על אותו מנהיג, הולכים אחריו, צועדים, הוא מתווה להם את הדרך והם איתו, הם מאמינים בו, מאמינים ביכולות שלו, מאמינים בשיקול הדעת שלו. זה איזשהו מגיע מתוך מקום שהוא בלתי פורמלי, לא מהמקום שאני חייב להקשיב לו, לא רק מהמקום הזה, אלא המקום מעבר לך. והוא מוביל אותנו לתוך איזושהי מטרה שאנחנו צועדים לגביה, אם זה, כמו שציינו, דוד בן גוריון, שעשה את זה למען הכרזת המדינה, למשה רבנו שהוציא את עם ישראל ממצרים, או אם זה ליאונל מסי שהוא מנהיג את הקבוצה שלו לזכייה בתארים. כל מיני דרכים למען השגת מטרה משותפת אחת, שאנחנו הולכים מאחורי המנהיג. אז זה לגבי ההגדרה של מנהיג, כמו שאפשר לראות גם בתמונה ככה, זה שצועד מקדימה. אנחנו נראה עכשיו איזשהו סרטון, בעיניי קטע מאוד מעניין מתוך סרט שנקרא "לב אמיץ", סרט שאומנם הוא מגיע גם ככה מתקופה שונה, אבל אפשר לראות את הנאום של המנהיג בסרט, איך הוא מצליח להזיז ולהניע את האנשים שלו לאקט שהם צועדים אחריו, ומאוד אהבתי לראות את הקטע הזה ולכן הבאתי אותו לכאן. Here in defiance of tyranny.
You've come to fight as free men. And free men you are. What will you do with that freedom? Will you fight? Fight against that? No! We will run! And we will live. Alright? Fight and you may die. Run and you'll live. At least a while. And dying in your beds, many years from now, would you be willing to trade all the days from this day to that for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom? חזרנו. אז מה שאני אוהב בנאום הזה, קודם כל הוא גם מדבר על נושא מעניין, החירות, שכמו שאמרנו, ממש ככה רלוונטי לתקופה הזאת, בטח לתקופת הקורונה שאנחנו בתוך הבתים, אבל זה נושא מעניין בפני עצמו. אבל מה שיפה לראות איך המנהיג וויליאם וואלאס מוציא אם הייתם קצת רואים לפני כן את הסיטואציה, החבר'ה היו ממש שפופים, אפשר קצת לראות את זה במהלך הקטע, והם היו עוד יותר לפני, ואיך הוא מוציא אותם מהמצב של הראש באדמה, לכך שהם מרימים ראש והם יוצאים קדימה ביחד למען אותה מטרה משותפת, להילחם על הערכים שלהם, להילחם על החופש שלהם. אבל זה היכולת של המנהיג, היא פשוט לעורר באנשים את הדבר הזה. אז מתוך זה בואו נראה את המאפיינים של המנהיג. אז קודם כל, ברוב המכריע של הנסיבות, הוא משיג שיתוף פעולה לא מתוך כניעה, זאת אומרת שיתוף פעולה מתוך רצון. האנשים הולכים איתו, כמו שאמרנו, כי הם מאמינים בו. הם עושים את זה, כמו שכתוב בנקודה השנייה, הם עושים מעבר למה שהם היו עושים אלמלא הבקשה שלו, זאת אומרת, הם היו עושים את זה, את הנתינה ואת התרומה שלהם, במיוחד בשבילו, מתוך הערכה כלפי המנהיג. הם יעשו את עצמם, כמו שכתוב, לעתים קרובות ימצאו המונהגים בלחץ לעשות יותר מכפי שהיו עושים לו היו מניחים להם לנהוג כרצונם. זאת אומרת, המנהיג מוציא מהם יותר. והדבר האחרון, שכמו שראינו, יש לו כוח שכנוע שמעניק השראה לאנשים, הוא בונה מורל לקבוצה, וככה הם משיגים את המטרה המשותפת שלהם ביחד, והוא נותן להם הרבה פה. זה בא ממנו, וזה לגבי המנהיג. אני חושב שראינו את זה יפה בסרטון. נתקדם לדבר הבא, וזה מנהל, שכמו שאמרנו, בתוך כל מנהל קיים גם המנהיגות, אבל אנחנו לוקחים כרגע את המנהל ברמה הפורמלית, הכי יבשה של התפקיד מנהל. אז מנהל זה אדם העומד בראש ארגון, או יחידה בארגון, הקובע את המטרה של הארגון, אחראי על התפעול השוטף, ועל התיאום בין הגורמים השונים. זאת אומרת, בהגדרה היבשה, זה מישהו שעומד בקצה פירמידה, מנהל, יכול להיות במסעדה, מנהל בחברה, במפעל, שהוא עכשיו באופן הפורמלי נמצא בתפקיד הזה, והוא אחראי לנהל, לתאם בין הגורמים ולהוציא את הפעולה קדימה. בואו נראה מה הם תפקידיו של המנהל. אז דבר ראשון, הוא מגדיר את המשימות, הוא קובע, למשל עכשיו אנחנו במסעדה, אז הוא יגיד, אתה מלצר בשולחנות האלה והאלה. אם אנחנו בבית ספר, המנהל יגיד למורה, אתה מורה בכיתות האלה והאלה. זאת אומרת, המנהל יגדיר למי שתחתיו, לעובדים שלו, את המקומות שבהם הוא אמור למלא את התפקיד. יתרה מכך, הם גם דואגים לכל נושא של כוח אדם. יש דבר קריטי בתפקידו של מנהל, זה לדאוג לכוח אדם. הם מאיישים את המשרות הדרושות, אם זה אומר גם לקבל את העובדים, או חלק משמעותי מתוך תהליך קבלת העובדים. אחראים על פיקוח המשימות, על להניע את האנשים, לכוון אותם במהלך העבודה. זאת אומרת,
אם נסכם את התפקיד של המנהל, אז הדבר הראשון זה להגדיר את המשימה, והשלב השני זה כל מה שקשור לכוח אדם, לאייש את המשרות, לפקח על העובדים, להניע אותם, לבצע את הפעולה. אם ניתן דוגמה, כמו שציינו, אז עכשיו מלצר במסעדה, אז הוא יראה שהוא באמת לוקח את השולחנות שהוא צריך לעשות כמו שצריך, והדברים עובדים לסביעות רצון המנהל, כמו שהוא קבע. אוקיי. אז עכשיו נראה איזשהו סרטון קצרצר גם שאומר מה זה מנהל טוב, שכמובן מנהל טוב הוא גם תומן בחובות העניין של מנהיגות. נראה איזה קטע קצר על זה. מה הופך מנהל למנהל טוב? התעניינו בחיים האישיים של העובדים. התעדכנו לגבי אירועים חשובים, חתונה, מעבר דירה. כך תוכלו להתנהל מולם ברגישות בעבודה ואולי גם לסייע. הגדירו לעובדים מראש בצורה ברורה מטרות ויעדים. תנו בהם אמון. אמון מייצר מחויבות. כשעובד בא להתייעץ איתכם בכל נושא, הקשיבו ותנו לו תשומת לב אמיתית. תנו לזה זמן. בקשו מהעובדים שלכם משוב וביקורת והתייחסו ברצינות לתשובות. תנו להם מענה מהיר וממוקד לבעיות שלהם, שלא ירגישו שאין לכם פתרון או אתם אדישים. שתפו את העובדים במידע בארגון כדי שיוכלו להיערך לכל שינוי שצפוי. קחו אחריות אישית גם להצלחות וגם לכישלונות של העובדים שלכם. אתם מנהלים, לכם יש כוח להשפיע. בהצלחה. אוקיי, אז כמו שראינו גם בסרטון, דובר על זה שהמנהל הוא צריך לבדוק מה הם העובדים, להתעניין בהם, אם זה לחייג באירועים מיוחדים, אם זה לתת להם מענה לבעיות שיש להם, בעיות גם תוך כדי דברים מקצועיים בעבודה. אבל כמו שציינו, זה הרבה סביב כוח האדם, לטפל בו, להניע אותו, וגם להוביל אותו, להסביר לו את המשימות, שהוא ידע, יגדיר אותם. אלה למעשה שני הפרמטרים המרכזיים שנמצאים בתפקידו של המנהל. עכשיו, לקראת סיום של החלק הראשון, אנחנו נראה, נחשוב על איזשהו תרגיל להפסקה. אנחנו ככה נזכיר בכמה מילים מה עשינו בחלק הראשון, ונעשה תרגיל להפסקה. אז מה שעשינו בחלק הראשון, עושה דיברנו על המנהיג, על המאפיינים שלו, דיברנו על מנהיגים, שבדרך כלל הם מנהיגים מאוד ככה זכורים, מאוד משפיעים בהיסטוריה. נתנו לדוגמה את דוד בן גוריון או את משה רבנו. ראינו שאנשים באים אחריהם מתוך איזשהו כוח שכנוע, מתוך איזה משהו בלתי פורמלי שהם מביאים. אנשים הולכים אחריהם, אחרי המנהיג, למען מטרה משותפת. ראינו גם את הסרטון מתוך לב אמיץ, שככה עם הנאום מעורר ההשראה. ואז דיברנו על תפקידי המנהל, כמו שאמרנו, על התפקידים בפן היבש של המנהל. איזה תפקידים, אם זה לחלק את המשימות, אם זה להפעיל את הכוח אדם, להניע אותו. כמובן, כמו שאמרנו, בתוך כל מנהל, ומנהל כדי שהוא יהפוך להיות מנהיג, אז הוא צריך גם לעשות איזשהו תהליך, ואין ספק שבתוך כל מנהל גם קיים גם מזה וגם מזה. זה ככה באופן כללי, וראינו גם את הסרטון על מי הוא מנהל, מה הוא מנהל טוב. אז מבחינת תרגיל ההפסקה, אז אומנם בחלק השני אנחנו נדבר על ההבדלים בין מנהיג למנהל ועל קווי הדמיון ביתר פירוט, אבל ככה קצת לחשוב מתוך מה שלמדנו עד כה, על שני מאפיינים דומים בין מנהל למנהיג. אתם יכולים לחשוב על זה גם מתוך מה שלמדנו וגם מתוך אולי הבנה ככה בסיסית, וגם איזה שני הבדלים, ככה זה כנקודה למחשבה. אנחנו נצא להפסקה קצרה ואחרי זה אנחנו נשוב גם עם מענה לתשובה וגם עם החלק השני. תודה.
אלן, כיף שחזרתם, אנחנו עכשיו עם החלק השני של השיעור, יצאנו להפסקה, דיברנו, נתנו איזושהי ככה מטלה קטנה למחשבה, לחשוב על שני מאפיינים דומים בין מנהיג למנהל ושני הבדלים ביניהם, אז עכשיו אנחנו במהלך השיעור נענה על זה, וגם אפילו נפתור איזשהו עוד תרגיל שיכול להיות לכם בסגנון כזה שאלה בבחינות. אז אוקיי, בואו נדבר כרגע על הדמיון בין המנהל למנהיג. אז כמו שראינו, שניהם מובילים קבוצה של אנשים. זה ככה נקודה ראשונה וגם מאוד בולטת. שניהם יש להם עמדת כוח על המונהגים, כמו שציינו כדוגמה, מנהל במסעדה או מנהל בבית ספר, הוא זה שיש לו את כוח ההשפעה, את כוח האמירה כלפי העובדים, מה לעשות אם זה כמנהל. מנהיג כמובן, כמו שציינו, ראש ממשלה וכן הלאה. יש להם לשניהם השפעה מתוקף התפקיד שלהם. זה גם תפקיד שתומן בתוכו סמכות. ועוד משתנה מעניין שיש פה, שצריך גם לחשוב עליו, וזה גם תלוי באופי הקבוצה. אם אני אתן דוגמה מתחום הבית ספר, אז לפעמים אתה יכול לפגוש כיתה בעלת אופי מסוים, והשיעור יזרום בצורה אחת. תפגוש כיתה באופי שונה, התנהגו באופן שונה, וגם הדינמיקה תהיה שונה. אבל זה כדוגמה של, וגם מורה, יש בו מין המנהיגות, כמו שאמרנו, גם מנהל שינהל קבוצת עובדים, או גם מנהיג של מדינה שאופי האנשים ישפיע באופן ישיר על התפקוד שלו ואיך שהוא יפעל מולם. אז כמו שציינו שחשוב לציין שההבדלים שגם נדבר עליהם כעת, הם מדברים על הפן הקיצוני של המנהל, כמו שאמרנו, במישור הפורמלי לבין המנהיג הנערץ והאידיאלי. וכמובן יש בשניהם גם מזה וגם מזה. אז הבדל הראשון שאנחנו נדבר עליו זה פתרון בעיות. מנהיג בדרך כלל נהוג לומר, הוא ילמד איך לגשת לפתור את הבעיה, ומנהל הרבה פעמים יפתור או ייתן מענה ישיר לבעיה. אם נמשיל את זה כדוגמה, למשל, מנהיג ילמד את העובד שלו איך לדוג דגים, והמנהל ייתן לו את הדגים. וזה בכלל נכון גם לחיים, גם לחינוך, גם במצבים נוספים. איך אתה כמנהיג גורם לאותם אנשים, נתן להם את הכלי שבעזרתו הם יוכלו לגשת לפתור את הבעיות, שזה תכונה מאוד חשובה. כמו שגם רשום פה, מנהל מלמד לפתור בעיה מסוימת נקודתית, ואילו המנהיג מלמד לרדת לשורש העניין. מה גרם לבעיה על מנת שהמונהגים יוכלו להתמודד עם פתרון של בעיות אחרות. זה ככה נקודה ראשונה שהיא חשובה מבחינת הבדל, וכמו שציינו היא רלוונטית. שני אנשים, גם מנהל טוב ידע לעשות את מה שמנהיג טוב יודע לעשות. הבדל נוסף זה הבדל של אחריות עצמית. מנהיג בונה את האחריות העצמית, מנהל דורש את האחריות העצמית. מה זה אומר? שברגע שאותו מנהיג או מנהל מוצלח ייתן לעובד שלו או למונהג שלו, ייתן לו איזושהי משימה. את אותה משימה תהיה מתוך מקום שהוא יבנה את האחריות הפנימית שלו, יבנה את האחריות העצמית שלו, ולעומת זאת, אם המנהל יבוא, הוא יבוא, יבדוק, עשית לו, עשית, יפקח עליו, ככה זה יהיה בדרך כלל באווירה קצת יותר טעונה. אז מנהלים מטילים אחריות על עובדיהם ודורשים דין וחשבון. מנהיגים עוזרים לאנשיהם להגביר את הביטחון בעצמם. וברגע שאתה מגביר את הביטחון לעובד שלך או גם לאנשים סביבך, אתה בונה פה מערכת יחסים לטווח ארוך, וזה נקודה ככה שהיא חשובה גם לחיים. אני בטוח שגם אתם שתעבדו במקומות מסוימים ותראו כשמתייחסים אליכם, אם זה מנהלים שנותנים לכם תחושת העצמה שבונה את האחריות שלכם,
באופן טבעי הערכה שלכם כלפי אותו מנהל תהיה גדולה יותר, ואתם תראו בו יותר מהמקום של המנהיג, המקום שאתם הולכים אחריו, ולא מהמקום שדורש מכם. הדבר הבא, זה נקרא התמקדות בזמן. מה זה אומר התמקדות בזמן? זה אומר שמנהיג יתמקד בדבר הנכון לעשותו. לעומת זאת, המנהל הרבה פעמים מתעסק בכאן ועכשיו. מה זה אומר? שבדרך כלל בארגונים, החיים הם כל כך אינטנסיביים, והרבה פעמים יש מה שנקרא את הדברים השוטפים, את הכיבוי שריפות. וברגע שמנהל עסוק כל הזמן בשוטף, בכאן ועכשיו, בלהניע את המערכת שהיא תרוץ, אם זה נתנו את הדוגמה של המסעדה, ולראות שככה, עכשיו כרגע מנהלים היום את המסעדה בצורה אולי הכי טובה, ומצד שני יכול להיות שזה קצת בהתייחסות פחות נעימה כלפי העובדים, ואז נכון שאולי נקודתית כרגע, אולי מתוך הפחד או מתחושת אי הנעימות, הם יעבדו יותר טוב, אולי, אני אומר. אבל לטווח הארוך העובדים לא ירצו להישאר באותו ארגון, ואז למשך טווח ארוך זה לא יעשה כבנייה, אלא כפתרון מאוד ממוקד. ובדרך כלל מנהיג יראה את התמונה הרחבה, יראה איך הוא יכול להניע את מקום העבודה שלו לאורך זמן, איך הוא יכול לטפח את הכוח אדם שלו בצורה הרבה יותר נכונה. אז כמו שאמרנו, בדרך כלל מנהלים בפן הפורמלי יהיו, שאני אומר, כמו שהגדרתי, פן פורמלי, הכוונה בתפקיד היבש, יפעלו בפתרון של כיבוי שריפות. אילו מנהיגים ימנעו את השריפות העתידיות. ואני אומר, כשאתם תידרשו לנהל, שתגדלו, או חלקכם אולי מזדמן להם לנהל איזה שהם פרויקטים, איזה שהם עבודות מסוימות, להיות אחראי על צוות, אז ברגע שאתה או את תנהלו ממקום, לא רק שיחבא שריפות, אלא יסתכלו טיפה מעבר לזה, אז אני בטוח שגם מי שסביבכם יראה בכם כמנהיגים ולא רק כמנהלים שעכשיו מנסים לפתור את הכאן ועכשיו. אז זה לגבי התמקדות בזמן. ההבדל הרביעי והאחרון שאנחנו ניגע בו, יש הבדלים נוספים, אבל אנחנו נתמקד היום בארבע הבדלים. זה נקרא שם הדרך. מנהיג מוביל את הדרך, מנהל מראה את הדרך. מה זה אומר שמנהיג מוביל דרך? למעשה הוא מתווה דרך, הוא מראה לאנשים דרך חדשה, הוא למעשה פורץ אותה, הוא למעשה, כמו שציינו, חושב טיפה מחוץ לקופסה. לעומת זאת, מנהל הוא הרבה פעמים קיבל ארגון וכבר ראה מה עשו אלה שלפניו, ואז הוא מראה להם את אותה דרך, הוא נשאר עליה וממשיך פחות או יותר את אותו קו. אבל מנהיג הוא פורץ את הדרך, הוא מראה דרך חדשה. הוא יותר נכון מוביל דרך חדשה מבחינת ההגדרה הנכונה. אז מנהלים עומדים מן הצד וצופים כיצד העובדים מבצעים את העבודה הקשה. לעומת זאת, מנהיגים עומדים בראש ומובילים את אנשיהם תוך כדי ביצוע עבודה קשה ומתן דוגמה אישית. שזה עוד דרך נוספת של הסתכלות על מה שציינתי, שגם המנהיג מביא איתו איזושהי דוגמה אישית. אני אתן דוגמה, למשל עכשיו אנחנו עושים בבית ספר יום נראות ויום ניקיון. עכשיו, אם מנהל בית הספר בא מרים ועושה יחד עם התלמידים, זה מייצר להם תחושה אחת. אם המנהל עכשיו יישב ויפקוד על התלמידים, או המורה, לא משנה לצורך העניין, יתחיל להגיד להם, תרים את זה, תעשה את זה, ולא יעשה איתם, אז זה פחות יחבר אותם למשימה, והם פחות יעריר, אתם פחות תעריכו אותו. לכן אותו גם מורה, שהוא יכול להיות מנהיג מצוין, הוא צריך להוות את הדוגמה האישית כלפי התלמידים או כלפי המונהגים, וזה אומר בכל תחום זה יכול לקרות, בכל מישורי העבודה השונים. אז אם נסכם את ארבעת ההבדלים שדיברנו עליהם עד כה, אמרנו שמנהיג מלמד איך לגשת לפתור בעיה, ומנהל מלמד איך לפתור בעיות. זאת אומרת, איך, כמו שאמרנו, המנהיג הוא מלמד את, נותן לתלמידים או לעובדים שלו את החכה, ואילו המנהל נותן הרבה פעמים את הדג.
מנהיג בונה אחריות עצמית, בונה אותה, כלומר, מבפנים, מעצים את העובד, ואילו המנהל דורש וככה מפקח, ולעיתים זה גם נעשה ככה בתחושה פחות נעימה. מנהיג ממוקד במה נכון לעשות, זאת אומרת, מסתכל על התמונה הרחבה, לעומת מנהל שממוקד בכאן ועכשיו ובכיבוי שריפות, ולא בונה את הארגון כמה צעדים קדימה. אמרנו שמנהל מוביל את הדרך, למעשה פורץ אותה, מהווה דוגמה אישית, ואילו המנהל מראה את הדרך וככה מה שנקרא עם האצבע כלפי מה לעשות, אבל עומד יותר מן הצד. אז זה ככה ארבעת ההבדלים שדיברנו עליהם, חשוב שיהיה לכם אותם ככה בראש, כי אנחנו גם נשאל עליהם בסוף השיעור, יהיה תרגיל לדוגמה שיעסוק גם בהבדלים. אז הנה הגענו לזה, לחלק למעשה האחרון של השיעור, שבו אנחנו נעשה שאלה לדוגמה. אוקיי. אז רשת ביגוד בפריסה ארצית פתחה סניף במרכז הארץ. מנכ"ל הרשת זימן ישיבת הנהלה וטען כי הסניף זקוק למנהיג ולא למנהל. לכן ביקש מנהל משאבי האנוש לגייס עובד בעל תכונות של מנהיג. שוב, כמובן הכוונה היא למנהל, אבל מנהל בעל מאפייני מנהיגות, ולא רק מנהל שהוא ימלא את הפונקציה של המנהל. אז ראשית אנחנו נסביר את המושג מנהיג ונסביר את המושג מנהל, ובית הציגו שני הבדלים בין מנהל ומנהיג. אז ראשית, אם אתם בבית ואתם רוצים רגע לחשוב עם עצמכם, אתם יכולים לעצור לאיזה דקה, שתיים, חמש, כמה שאתם צריכים, ולנסות רגע לרשום את התשובות, בטח את סעיף ב' ממש עכשיו דיברנו על זה, את חלק א' דיברנו עליו בחלק הראשון של השיעור, להסביר את המושג מנהיג ואת המושג מנהל. אז סעיף א', כמו שאמרנו, מנהיג הוא אדם בעל תכונות אישיות המאפשרות לו להניע ולהוביל קבוצת אנשים לפעולה בדרכים אותן הוא מתווה למען השגת מטרה משותפת. כמובן בתשובה אתם יכולים להתייחס גם לאספקטים האלה, אתם יכולים להרחיב איזה שהם אולי תכונות אישיות שאנשים צועדים אחריהם, זה יכול להיות גם קריזמה מסוימת של אותה מנהיג. זה מבחינת תכונות האישיות של המנהיג. מבחינת המנהל, אדם שאישיותו לא מספיקה להנהגה, והוא נעזר או משתמש בסמכות ומינוי הפורמלי המוענק לו. אז אם נעמוד להבנתי על ההבדל המהותי בין המנהיג לבין המנהל, אדם שאנחנו נראה בו כמנהיג, אנחנו נצעד אחריו ונלך אחרי המטרה באופן לא פורמלי, משהו שככה הדגשנו אותו מספר פעמים. הכוונה שאנחנו נלך אליו לא מכוח הסמכות, אלא מכוח הערכה שלנו כלפיו. זה מבחינת המנהיג. וכמו שציינו, המנהל יותר ישתמש בסמכות שלו, של התפקיד. פתרון סעיף ב', אז דיברנו על ארבע הבדלים שונים. יש עוד גם בתוך החוברת שאתם יכולים להעמיק בזה, אבל ניתן פה שני הבדלים בלבד. אז שני הבדלים בין המנהיג למנהל. אז המנהיג, כמו שאמרנו, מלמד לגשת איך לפתור בעיות, ודבר נוסף, הוא מוביל את הדרך, הוא מהווה דוגמה אישית. זאת אומרת, אנחנו נעשה את מה שאנחנו עושים בשביל אותו אדם. וכמו שאמרנו, מלמד לגשת איך לפתור בעיות, שזה, כמו שהגדרנו את זה, כחכה ולא כדג. לעומת זאת, המנהל ילמד איך לפתור את הבעיות, וככה, אם עכשיו נבוא אליו עם איזושהי בעיה, שיש לנו, נבוא עם איזושהי בעיה בעבודה, שאנחנו עכשיו צריכים, מתקשים באיזשהו סוגיה, נגיד אפילו, נניח, מתכנת בהייטק, ויבוא המנהל אחרי צוות, הוא יגיד לו, ככה וככה פותרים את הבעיה, זה הדרך של הפתרון לבעיה. אבל יכול להיות שאם אותו מנהיג אולי יאתגר אותו, אולי יגיד, אוקיי, אולי שווה לי שיקדיש קצת זמן למחשבה איך פותרים, אני אתן לו ככה רמזים, אבל אחרי זה הוא ידע למצוא את הדרך הבאה, בפעם הבאה שתהיה הבאה, בכוחות עצמו.
וכמו שאמרנו לגבי המנהל, הוא גם מראה את הדרך, עומד צופה מן הצד. נתנו את הדוגמה של אם עכשיו אנחנו עושים יום ניקיון בבית ספר, והמורים פחות, או המורים, או הצוות פחות השתתפו, אלא יעמדו מן הצד ולא יעבו את אותה דוגמה אישית של לעשות את הדברים יחד. זה מבחינת ההבדלים. אם נסכם את השיעור בקצרה, דיברנו ככה מה הוא מנהיג, דיברנו על המאפיינים שלו, דיברנו על זה שאנשים הולכים אחריו, ראינו את הנאום המאוד מעורר השראה מתוך הסרט לב אמיץ. אני גם ממליץ לכם לראות את הסרטון, מאוד יפה, את הנאום גם של מרטין לותר קינג, שנקרא יש לי חלום. דיברנו על המנהל ודיברנו על התפקידים שלו בהיבט הפורמלי, זאת אומרת מה המינימום של המינימום שמנהל עושה. כמובן שמנהל טוב יעשה גם מעבר לכך, ראינו גם סרטון מה זה אומר מנהל טוב ואיך הוא מתעניין בעובדים שלו ואיך הוא גם ככה עושה מעבר ולא נשאר רק בפן היבש של הכוח אדם, ואלא בונה את אותם עובדים ואת האנשים שתחתיו. זה היה בחלק הראשון. אחרי זה דיברנו בחלק השני על הבדלים ודמיון בין מנהל למנהיג. ראינו שיש לשניהם סמכות, השפעה, כוח על המונהגים בהיבט של הדמיון, ובהיבט של ההבדלים מנינו 4 הבדלים שנתנו אותם כרגע. אם זה מוביל את הדרך לעומת מראה את הדרך, אחד שפותר בעיות עכשיו לעומת זה שפותר את הבעיות לטווח הרחוק, שזה המנהיג. אז אני מקווה שהשיעור הזה תרם לכם והשאיר אתכם, ואני מאחל לכם המשך צפייה נעימה. תודה רבה.